מ"ו. מצווה מ"ו היא שציוונו להביא שתי הלחם חמץ למקדש מהקורבנות המיוחדים בגלל הלחם ביום העצרת. זאת אומרת, ביום חג השבועות, חוץ מהמוספים שראינו אתמול, יש עוד קורבן שהוא כמעט ייחודי בכל התורה כולה. קורבן מנחה. זה מנחה שזה ייחודי לכל התורה כולה. והיו מביאים, כמו שתכף נבהר, והיו מביאים את אותו המנחה שהיא ייחודית מאוד עם כמה קורבנות. היו מניפים את המנחה הזאת עם שני כבשים של שלמים. מה הייחודיות של המנחה הזאת? הייחודיות היא שהייתה מחמץ. שתי הלחם חמץ, כמו שכתוב בתורה, חמץ תאפנה. למה זה מיוחד? כי כתוב בפרשת ויקרא, ככל שאור וכל דבש, לא תקטירו ממנו אישה לשם. זאת אומרת, כל דבר שהוא חמץ, אין מנחה מחמץ. אין כזה דבר מנחה מחמץ. זאת אומרת, קורבן מנחה תמיד צריך להיות מצה. ככל שאור וכל דבש. וגם כן יש ייחודיות, זה בחג השבועות, מביאים אם כן שתי הלחם. למרות שהם חמץ, מביאים אותם. אני רק בסוגריים, יש עוד ייחודיות בחג השבועות, שמביאים ביקורים, מניפים אותם לפני המזבח. זה גם דבש, כי הרי זה תמרים, תאנים, זה דבש. והרי כתוב כל שאור וכל דבש, לא תקטירו ממנו של השם. בדרך כלל לא מביאים למזבח שאור ודבש. אבל בשבועות יש שני קורבנות, שתי הגשות שהן ייחודיות, גם שאור וגם דבש. גם שתי הלחם שהן שאור וגם דבש ביקורים. וזה כתוב בתורה בפרשת ויקרא, כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו של השם, קורבן ראשית תקריבו אותם לשם. כמו שמבאר שם רש"י, הכוונה שבחג השבועות ביקורים ושתי הלחם, כי זה נקראים ראשית, ביקורים, כי זה הפירות הראשונים, ושתי הלחם זה הקורבנות הראשונים מהחיטים שבאים מהתבואה החדשה. זה שתי הלחם, צריך להביא לחם מהתבואה החדשה, ולכן הם נקראים ראשית. אם כן, נחזור למצווה שלנו. יש מצווה בחג השבועות לקחת שתי לחם, להפות אותם חמץ ולהניף אותם עם השלמים. אז מה אפשר להבין מזה שאפשר לקחת חמץ? מה נשתנה חג השבועות? לכאורה זה חג מתן תורה, אז מה, לכן אפשר לקחת חמץ? הביאור הוא כזה, ששלמים זה מה שמביא שלמות. אז כל בן אדם מורכב גם מיצר טוב, מנפש אלוקית, וגם יצר רע, נפש בהמית. אז לולא התורה, אז הנפש הבהמית בדרך כלל היא יותר דומיננטית, היא יותר קובעת את סדר היום. וזה השאור, השאור זה היצר הרע, השאור שבעיסה. אבל התורה מצליחה לשים שלום ביניהם, לשים שלום בין היצר טוב ליצר הרע. זאת אומרת שיצר רע לא יהיה דומיננטי, נשתמש ביצר הרע כשצריך, הרי צריך קצת יצר הרע כדי לאכול, ועוד לכמה וכמה דברים. בלי יצר הרע לא רוצים לאכול, לא רוצים, אז זה לא, הוא הכרחי. בכל לבבך צריך לעבוד את השם, גם עם יצר טוב וגם עם יצר הרע, שתי לבבות. אז אם כן, ביום חג השבועות שבו ניתנה תורה, אז אפשר להשתמש גם עם הלחם, זאת אומרת גם עם השאור, שזה מסמל את היצר הרע, ולהביא אותם גם את היצר הרע לשלמים, זאת אומרת להשכין שלום בין יצר טוב ליצר הרע, כך שנוכל לעבוד את השם בכל לבבך, גם עם היצר טוב, גם עם יצר הרע. רק נסכם עם משפט אחרון, שיש עוד קורבן מנחה חמץ, שזה קורבן תודה. קורבן תודה שמביאים לשם הודעה על נס, אז גם מביאים חלק 40 לחמים, כידוע 40 לחמים, 10 מהם היו חמץ. למה? כי אפשר להתמודד עם היצר הרע משני פנים, או עם התורה, שזה עם כבשי השלמים, שזה עושה שלום, או אפשר להתמודד עם היצר הרע בזכות ההכנעה. התודה היא הכנעה, גם בזה אפשר להתמודד עם היצר הרע כשיש הכנעה ותודה לשם, הכרת הטוב, זה שני מרכיבים. התורה והכרת הטוב הם שיכולים להשכין שלום בין יצר טוב ליצר הרע, ולהפוך את היצר הרע לפחות דומיננטי ואדרבה ליצר הטוב, ולעבוד את השם בכל לבבך, הכוונה בשני הלבבות שהם גם יצר טוב וגם יצר הרע.